הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. יאמרו גאולי אדוני אשר גאלם מיד שר, ומארצות כיבסם, ממזרח וממערב, מצפון ומים. טעו במדבר בשמעון דרך, עיר מושב לא מסעו. רעבים גם צמאים נפשם, בהם תתעטף. ויצעקו אל אדוני בשר להם, ממסוכותיהם יסינם. וידריכם בדרך ישרה ללכת, אל עיר מושב. יודו לאדוני חסדו, ונפלאותיו לבני אדם. כי השביע נפש שוקקה, ונפש רעבה מלא טוב. יושב בחושך ושלמה, ואת אסירי עוני וברזל. כי אמרו אמראל, ועשת עליון נעשו. ויחנה בעמל ליבם קשנו, ואין עוזר. ויזעקו אל אדוני בשר להם, ממסוכותיהם יושיעם. יוציאם מחושך ושלמוות, ומוסרותיהם ינתק. יודו לאדוני חסדו, ונפלאותיו לבני אדם. כי שיבר דלתות נחושת, ובריחי ברזל גידיה. אבינים מדרך פשעם, ומעוונותיהם יטענו. כל אוכל תתעב נפשם, ויגיעו עד שערי מוות. ויזעקו אל אדוני בשר להם, ממסוכותיהם יושיעם. ישלח דברו וירפאם, וימלט משחיתותם. יודו לאדוני חסדו, ונפלאותיו לבני אדם. ויזבחו זבחי תודה, ויספרו מעשיו ברינם. יורדי הים באוניות, עושה מלאכה במים רבים. המה ראו מעשה אדוני, ונפלאותיו במשולה. ויאמר, ויעמד רוח שערה, ותרומם גליו. יעלו שמים, ירדו תהומות נפשם. ברעת תתמוגג, יחוגו וינו כשיכור, וכל חוכמתם תתבלע. ויצעקו אל אדוני בשר להם, וממסוכותיהם יוציאם. יקם שערה לדממה, ויחשו גליהם. וישמחו כי ישתוקו, וינחם אל מחוז חפשם. יודו לאדוני חסדו, ונפלאותיו לבני אדם. וירוממו בקהל עם, ובמושב זקנים יהללו. ישם נהרות למדבר, ומושא מים לשמאון. ארץ פרינים לך מרעת יושבבה. ישם מדבר נאגם מים, וארץ צייה למושא מים. ויושב שם רעבים, ויכוננו עיר מושב. ויזרעו שדות, ויטעו חרמים, ויעשו פרי תבואה. ויברכם וירבו מאוד, ובהמתם לא ימעיט. וימעטו וישוחו מעשר רע ויגון. שופך בוז על נדיבים, ויטעם בתוהו לא דרך. ויסגב אביון מעוני, וישם כסון משפחות. יראו ישרים וישמחו, וכל עוולה כף ספיה. מחכם וישמור עיני,
ויתבוננו חסדי אדוני.